בורא עולם הוא גם מלך אוהב צדקה ומשפט. יש לו אהבת ישראל. והוא אוהב את היהודי, כל יהודי באשר הוא. הוא אוהב אותו ברמות כאלה שאפילו בן אדם לא יכול להבין. כמה בורא עולם אוהב יהודי. אין הסבר לזה. רק מה, לפעמים בן אדם עשה חטא, עשה איזה עבירה. עכשיו הוא מקבל את הדין. צריך לתת לו את העונש שלו, אין מה לעשות. אז הוא מקבל מניות. ובורא עולם רואה את המניות האלה וכואב לו שהיהודי עכשיו... ככה צריך להתעסק בדברים כאלה. כואב לו שעכשיו הוא צריך להתחרקש עם איזה תקלה שבורא עולם זרק עליו. אבל מידת הדין מקטרגת, אין מה לעשות. בורא עולם, אתה אמת או לא אמת? ככה הוא עשה, זה מה שהוא צריך לקבל, מה אתה רוצה ממני? בורא עולם רואה את המניעה הזאת, ויש מציאות שבורא עולם מגביר את האהבה שלו על גבי המניעה. מחמת אהבת ישראל הגדולה שלו שהוא אוהב כל יהודי, בורא עולם מגביר את האהבה שלו ומבטל את הדין. מבטל את המניעה הזאת, עוצר את המניעה במקום. זה נקרא מלך אוהב, צדקה ומשפט. מחמת שבורא עולם כל כך אוהב אותנו, הוא מבטל את הצדקה והמשפט שמגיע לנו. את כל הצדק והדין שלכאורה, אף אחד לא רוצה שילכו איתו בדין. דינים זה מפחיד. טק, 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 כל היום תוריד אותי על כל מה שעשיתי, מצמצתי, אכלתי, שתיתי, בירכתי, לא בירכתי, שכחתי, לא שכחתי. כואב! לא רוצה דינים, תשחרר אותי מדינים. אתה יודע איך בורא עולם משחרר אותך מדינים? בגלל שהוא מלך אוהב. לפני שהוא צדקה ומשפט, הוא קודם כל אוהב אותך. מחמת האהבה הגדולה שלו כלפי כל יהודי ויהודי, הוא מוכן להאריך אף, מוכן לרחם. אתה רוצה להשיג משהו, יש מניעה. מה קורה לבן אדם מניעה? או שהוא מתייאש, או שהוא אומר, מה, יש לי מניעות? אתה רוצה להתעלות באיזה מצווה וזה? כל שנייה יצרה מפיל אותך. אתה מנסה, מנסה חודש, חודשיים, בום, פסק אותך. לקום לתפילה בזמן, אין. כל פעם הוא נופשר אותי פה, נופשר אותי לשם. לדברים שבקדושה יש מניעות, אין אפס. אתה רוצה להתקדש, אתה רוצה בעולם לזרוק עליי קדושה, חייב איזה מסוכה שאתה צריך לדלג. אין בחינם תקבל קדושה. אמרנו פעם את החידוש הזה. אנחנו אומרים את זה כל שבת. כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש. לקול של הקדוש ברוך הוא מייחל המדבר, יחיל מדבר, מייחל, מצפה לו. תן לי לשמוע את הקדוש ברוך הוא, תן לי לראות אותו, תן לי להתקרב אליו. בורא עולם אומר, יחיל מדבר? אני רואה שהמדבר מייחל אליי, מבקש אותי, מחפש אותי. מדבר קדוש, בום, זורק עליו קדוש. אבל מי שלא מחפש אותו, ולא רוצה אותו, שים אותו בטעות שלו, אין בעיה, שהוא ילך, יחיה פה 70 שנה, יעביר את הזמן. אין בעיה, בורא עולם לא מחפש עבדים. יש לו יותר מדי עבדים, יותר מדי מלאכים, חיות, אופני הקודש, מרכבות. הוא לא צריך אותך. כל מה שהוא נותן לך את הזכות זה בשבילך. שאתה יהיה לך קצת כלים, שיהיה לך קצת מידות, להפריד אותך מהבהמיות שמושכת פה את כל העולם הזה. החומר שואב אותך כמו שואב אבק של דייסון. לא עוד שנייה, אתה לא שם לב והוא כבר בולע אותך. אז כל הזמן, אם לא תיתן התנגדות, אני שב, אין מה לעשות. מהרובד הראשון, מהרובד הפנימי, לא משנה באיזה רובד אתה, מהרשעים, מהבינוניים, מהצדיקים. אתה לכלוך, לא משנה איפה תהיה. אילולא זה שבורא עולם אוהב אותנו, מזמן היינו באבדון.